דיבורים, זה בתקופה שלא הולך, אז פתאום אנשים ממציאים דברים. זה נכון שהקבוצה לא נראית טוב על המגרש בשני המשחקים האחרונים, אבל אין לזה קשר למה שקורה בקטע החברתי בקבוצה. בסך הכל כולם פה במטרה אחת שמכבי נתניה תהיה כמה שיותר גבוה בטבלה, וזו המטרה של כולנו. וזהו, בסך הכל עוד פעם, זה עניין של היכרות בינינו. אנחנו צריכים עוד זמן להכיר אחד את השני, גם אנחנו, את טל וגם טל אותנו, ובסך הכל אני חושב שהכיוון הוא כיוון חיובי. תראה, שאלה נתניה של השנה היא קבוצה שהיא פשוט לא מספיק טובה להיות בחלק הזה. מבחינת מקצועית. זה ימים יגידו, אני חושב שכרגע זה מוקדם לשפוט. גם שנה שעברה ולפני שנתיים היו תקופות שהן פחות טובות. לא שרקנו כדורגל טוב, ועוד הפעם עלתה השאלה שאם אנחנו צריכים להיות למעלה או לא. אני חושב שזה מוקדם לקבוע את העניין הזה, אבל כרגע זה לא נראה טוב, ואנחנו מודעים לזה, אנחנו עובדים על הבעיות שיש לנו בקבוצה, ואני מקווה שכבר נצא לדרך חדשה בשבת. השאלה היא אם אתה מרגיש שלעומת שנה שעברה, אתם חזקתם, נחלשתם, אתם אותה רמה? אני לא עושה השוואה לקבוצה של שנה שעברה. מה שהיה שנה שעברה היה טוב, היה נחמד. וזה כבר לא, רוב השחקנים, באו הרבה שחקנים חדשים, בצוות מקצועי חדש, אין מקום לעשות את ההשוואה הזאת. מה שהיה פה היה טוב, היה נחמד וזה.